10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. מוזיקה! ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ויאמר אלוקים יהי אור. ויהי אור. וירא אלוקים כי טוב, וכי נחמד הוא למראה, וטוב להשכיל, ושובב גדול הוא. ויברך אותו האלוקים, ויאמר לו, הווה גבר לאחיך, והווה נחת להוריך. ויגדל הנער, ויהי לו סוס, וחמור, וחוש הומור. וישמע קול מדבר אליו, ויאמר, קום, צא מעירך ומבית אביך, ופנית ימה וקדמה, צפונה ונגבה. תור בארץ, אך ישמר לך מאבד כובעך, ואל תשכח לקחת סוודר. ויעל, ויחבוש את כובעו, ויתור את הארץ מנחל עמוד בצפון, ועד שדה בוקר בדרום. ויקטר יאיר, ויאמר כי אין די מים בדרך. עוד הוא מדבר, והנה מעיין נובע לפניו, ויאמר, אין זה כי אם שער המים. וישמח, וישפרץ על אחיו. אחר הדברים האלה גידל יאיר את אופניו, ויטפח אותם, וישקיע באביזריו, וידבק בהם. ויהי הבוקר ותפעם רוחו, וירא כי חדל האוויר בתייר, וילך לשאול בחכמים וביודעי העיתים. זאת, ענה ירוד, was ist für ihn besser? Der gleiche Weg, der verkackte Weg. Du fragst mich als ein Mumche? Nein, als der verkackte. Im als der verkackte und ich hab Panzer. ויגדל הילד ויתעמל, וילך הלוך וחזק, ויהיו ידיו למטה, ורגליו מגיעות השמיימה. ויאהב יאיר את משחקי המחשב באינטרנטה, וימלוך על כל אימפריה ארץ, מפיפה 2009 ועד ל-NBA 2007. ויהי לעת ערב, וילך אריאלה, ויתחפש, והם לא הכירוהו, ויעלו עולות, ויצעקו איש אל אחיו, ויעשו מורלות. וישכם בבוקר, ויחבוש התרבוש, הסיר, המצנפת, הקופסה והקומתה. וישם כתר מלכות לראשו. ובימים ההם אין מלך לישראל. ויפן כובע כה, וירא כי אין איש, ויסר את כובע השני מעל ראשו, ויעשהו כלי תופים ומחולות. וימצא חן בעיניו, וישלח ידו, ויקח מכל הבא ליד. כנאמר, וכל בית ישראל משחקים לפני השם, בכל עצי בראשים, בכינורות ובנבלים, ובתופים, ובמנענעים, ובצלצלים. אוקיי, אבל תקשיב משהו.
حتريت ולא לחרצץ. אז איך? לחצץ. והיה כנגן המנהגן, ותהי עליו רוח השם, ויעש הטוב בעיני הוריו, ויכבדם, וישבור אוכל לפי הטף. אחויה! מה זה חכם חנוכה? כבודו שכח לברך? אמן. ויאהב יאיר קרוא וקרוא, ויאזלו כל הספרים אשר עמו, אך חשקה נפשו רכוש דעת. וילך, ויגע היערה, וישב תחת העץ לנוח, וירא והנה ספר, והספר תאווהו לעיניים, ונחמד להשכיל, וישב, ויוסף ויקרא עוד, ויוסף ויקרא עוד, ויוסף ויקרא. ולא עבר עוד יאיר להצטלם, ויאמר, הבן אחד לך אבי? וילך אביו אל אחיו ואחיותיו, ויצלמם. בני אל תמוס ואל תקוץ וסוי חפתוי כי יש אשר יהב השם יחיח תכאו והסבן ירצה וסר השם בני אל תמוס ואל תקוץ וסוי חפתוי כי יש אשר יהב השם יחיח תכאו והסבן ירצה אוי בני בני תרסי אל תשכח ומצווי סי צויר לי בחור וסר אשר בני אל תימוס ואל תקוץ וסוי חפתוי אוי בני בני תרסי אל תשכח ומצווי סי צויר לי בחור וסר אשר בני אל תימוס ואל תקוץ וסוי חפתוי אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשה ניסים לאבותינו בימים ההם
Yes, Hashem.